בוקר טוב חברים יקרים ואהובים, חברות הלבות שער הביטחון, ליום רגוע, שאנן ובטוח. אומר רבנו, אחד התועלות שיש לפותח בהשם מנוחת הנפש והגוף מהעבודות הכבדות והמלאכות המאפיות את הגוף, והן הוא להוט להיות קרוב למלכות, דבר הדורש התנהגות בממוסי המלכות, ומעמיד אותו בסכנה מצד אנשי המלכות, המלוכה עשויים לפגוע בו לרעה. כלומר, כל בן אדם צריך לעבוד בשביל להביא כסף הביתה, גם הבוטח בהשם. רק שהאדם שלא בוטח בהשם, הוא עובד קשה מאוד. הוא מסכן את עצמו בעבודות מסוכנות. למה? הוא רוצה להביא הביתה כסף, הוא רוצה להביא לילד מטרנה. הוא רוצה להביא לילד סימילק. הוא רוצה להביא לילדה סימיודם. הוא לא יכול ככה, אתה יודע. הרבי איש היקר, הוא צריך לעבוד. קשה. לחצוב, דברים, סלילת כבישים, דברים קשים. וגם הוא צריך לדבק למלכות, קשרים בעירייה, קשרים בממשלה, קשרים עם אסד. אבל מה הבעיה? שהמלכות היא מסוכנת בשעת הצרה. או הולך הסלבים, תעשה לי חתימה, תעשה לי זה, הוא רוצה להיות מחובר לאנשים מפורסמים. למה? אתה יודע למה? כי אין לו ביטחון בהשם, אז הוא רוצה להיות ליד אנשים חזקים. אבל הבוטח בהשם רבי תומר היקר לא בורח לעבודה מהר, שומע את הכל עד הסוף. והבוטח בהשם בוחר לעצמו מבין המקצועות, המלאכה והמסחר, את המקצוע שנותן לגופו אחר במלוכה. הרבי ישי, משהו קטן, אתה יודע, יושב ועובד, כמה אני צריך לעבוד? שעתיים ביום? שמונה שעות ביום? המקום הכי רגוע שיש בעולם בשבילי. הוא מקנה לו את השם הטוב ביותר. הוא מטריד הכי פחות מחשבותיו. מקצוע המתאים ביותר לחובות שהתורה מטילה עליו, וליתר עקרונות אמונתו. הבוס אומר לו, אתה לא יכול לפעל מנחה. הוא אומר לבוס, חפש עובד אחר, אני הולך מפה. אני רק איפה שיש מנחה, איפה שיש אוכל כשר, איפה שאין פריצות, איפה שיש הכל לפי מה שבור העולם רוצה. למה? כי כבוד הבוס שימשון, לא אתה מפרנס אותי, יש אבא שבשמיים שהוא נותן את הכסף. אני עובד קשה, אבל מולו. אדם, רבי חזקאל היקר, אדם לעמל יולד. אדם צריך לעבוד, אין מה לעשות. זה המטרה שלנו בעולם, לעשות פעולות בשביל להגיע לתוצאות. אבל צריך לדעת שהפעולה, אתה בוחר מה הקושי שלה ומול מי אתה עושה אותה. רק מול בורא עולם, לא מול הבוס, לא מול החברים, לא מול השכנים, לא מול ההורים, רק מול בורא עולם. אומר רבנו, מסיים אומר, שהוא מאמין שהאמצעי שהאדם מתפרנס על ידו לא מוסיף לו על מה שקצוב לו, ולא קורע ממנו מאומה, אלא האלוהים יתברך, הוא הגוזר על כך, כמו שנאמר, כי לא ממוצא וממערב, ולא ממדבר הרים, כי אלוהים שופט, זה השפיל, וזה הרים. ונאמר, בינות דשא ירביצני, על מי מנוחות ינעלני. השבת הייתי בקיסריה, אז נתתי שם מדרשה. מדרשה אמרתי להם שמה, שקיסריה זה ממש כמו מיאמי. מה זה, אתה יודע, הכל יפה, דירות יפות, ושם הים, נחמד. נחמד העץ למראה, תאווה הוא לעיניים. אז אמרתי, אבל מה ההבדל היחיד שיש בין מיאמי לזה? מיאמי, הידי ששמה, אתה יודע, הוא דשא בריא, בדשא, אתה יודע, כל דשא קטן כמו עץ, חזק. אבל הדשא בקיסריה, דשא סינתטי. למה? במיאמי יש הרבה מים, אז יש שם שפע גדול של ירוק. אבל בקיסריה זה הכל סינתטי. הוא אומר דוד המלך, בנאות דשא ירביצני. בדשא של מיאמי, על מי מנוחות תנעלני. אתה יודע, הים בהרצליה, הים בקיסריה, יש גלים חזקים, בעייתיים. אבל במיאמי אתה רואה את הים שם מפלט, אתה יודע, הכל פלטה. זה בנאות דשא ירביצני, עלי מנוחות, עלי יעני. מה זה אומר רבי יחזקאל היקר? דוד המלך כתב את התהילים במיאמי. השם יזכה אותנו לכל המחדות וכל המחדות וכן, ירצה ולומר אמן.